אני גלית, אחות מהביטוח הלאומי. נו. באתי לערוך לכם ביקורת תלות להערכת אחוזי נכות. על מנת להעריך את מידת הזכאות שלך, אני צריכה להעריך את היכולת שלך לבצע פעולות יומיומיות, פשוטות והכרחיות בתוך הבית. ומחוץ לבית? זה משרד הרווחה, אנחנו רק בתוך הבית. סליחה, אין לי מספיק כסף. אז מה את רוצה לעשות? אולי נחכה עוד יום. אני לא אחכה עוד יום. אני הולכת. אמא, רוצה להתשם מדניאל? בטח, בטח. חמוד, אני חושב שהוא רוצה את הקול שלך. אמא, הכל בסדר? זה לא היה אמור להסתיים ככה. אנחנו לבד. היינו חיותה, גם טעינו. גם אנחנו איבדנו את הדרך. היינו נאמנים לעצמנו. הקמנו חברה חדשה והם מכרו אותה. עשינו ככל יכולתנו.